שלום וברכה, מסכת יום הדף ע"ו, ואנחנו מתחילים בדף ע"ה עמוד ב' בשורה האחרונה. דבר אחר, לימוד אחר על הפסוק מתהילים, לחם אבירים אכל איש, הפכנו דף, זה יהושע, שירד לו מן כנגד כל ישראל. מתי מדובר? אומר רש"י, יהושע עלה עם משה לקבל את הלוחות, הוא עלה עד תחומי ההר, שנאמר, ויקום משה ויהושע משרתו, ויעל משה להר סיני, והמתין לו יהושע שם כל 40 יום, וההוכחה ששם הוא המתין, שנאמר, וישמע יהושע את כל העם בראו. למדנו שהוא לא שמע את זה קודם, אלא רק עכשיו. זה אומר שהוא לא היה עם שאר העם, ואז כאשר הוא היה שם, שם היה יורד לו מן כנגד כל ישראל. וההוכחה של הגמרא שמדובר על יהושע, כי כתיב האחה, כתוב כאן את המילה איש, וכתיב התם, וכתוב לגבי יהושע, קח לך את יהושע בן נון, איש אשר רוח בו. אז המילה איש כאן, איש כאן, בשניהם מדובר על יהושע. שואלת הגמרא, ואימה ותאמר שאולי מדובר על משה. למה? דכתיב, גם על משה כתוב, והאיש משה ענב מאוד. דוחה הגמרא ואומרת, דנין את המילה איש מהמילה איש, ואין דנין את המילה איש מהמילה מי והאיש. ממשיכה הגמרא, שאלו תלמידיו את רבי שמעון בן יוחאי, מפני מה לא ירד להם לישראל מן פעם אחת בשנה? למה להטריח אותם כל יום, לענות אותם? הרי גם את התבואה אתה מקבל פעם אחת בשנה עונה של תבואה, ועל זה הוא חי כל השנה. עונה להם, אמר להם, אמשל לכם משל, למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שיש לו בן אחד, פסק לו מזונותיו פעם אחת בשנה, ולא היה מקביל פני אביו אלא פעם אחת בשנה. עמד הוא פסק מזונותיו בכל יום, והיה מקביל פני אביו כל יום. אף ישראל, מי שיש לו 4 ו-5 בנים במדבר, היה דואג ואומר שמא לא ירד מן למחר, ונמצאו כולן מתים ברעב, ולכן נמצאו כולם מכוונים את ליבם לאביהם שבשמיים. דבר אחר, תשובה אחרת, למה הוא לא ירד פעם בשנה? שהיו אוכלים אותו כשהוא חם. וכדי לאכול אותו טרי, צריך לקבל אותו כל יום. דבר אחר, הפירוש השלישי, מפני מסוי הדרך. שאם היה יורד להם פעם בשנה, אז הם היו צריכים לסחוב אותו איתם כל הדרך, כך הוא היה יורד להם כל יום. מביאה עכשיו הגמרא מחילתא מפרשת בשלח. וכבר היה רבי טרפון ורבי ישמעאל וזקנים יושבים ועוסקים בפרשת המן, והיה רבי אלעזר המודעי יושב ביניהם. כמה מילים על רבי אלעזר המודעי. הוא היה גר בהר המודעי, כנראה מודיעין בקרבת ירושלים. הוא היה תנא בדור השלישי בתקופת רבי עקיבא. על פי המדרש, הוא מנה בתפילתו את נפילת ביתר בימי מרד בר כוכבא. הוא היה המנהיג הרוחני של הנצורים בביתר, והיה ידוע שכל עוד עומדת לנצורים זכותו של רבי אלעזר, הרי שהעיר לא תיפול. קוטי אחד שחדר לעיר עשה את עצמו כאילו הוא מדבר איתו, בכך הוא החשיד אותו בפני בר כוכבא, שבר כוכבא בעט ברבי אלעזר והוא מת. בעקבות כך התאפשר לאדריאנוס לכבוש את העיר, והעיר ביתר נפלה. מצאו מטבעות מתקופת בר כוכבא, על המטבע יש סימן של עץ דקל, והכתובת אלעזר הכהן. יש כאלה שמזהים את אלעזר הכהן עם רבי אלעזר המודעי. מערת הקבורה שלו נמצאת באזור ביריה, וקבור בגם רבי יעקב איש נבוריה. נענה רבי אלעזר המודעי ואמר, מן שירד להם לישראל היה גבוה 60 אמה. אמר לו רבי טרפון, מודעי, עד מתי אתה מגבב דברים עליהם מביא עלינו? מה זה המצאה הזאת? אמר לו, רבי, אני לא ממציא, מקרא אני דורש, אני לומד את זה מהפסוקים, שכתוב לגבי 100 מבול, 15 אמה מלמעלה גברו המים ויחוסו הערים. ואתה רוצה להבין, וכי 15 אמה בעמק, 15 בערים, האם גובה המים היה שווה בכל נקודה ונקודה מפני הקרקע הקיימים? שתי סיבות למה אי אפשר לומר את זה. סיבה ראשונה, וכי מיה שורי שורי קיימי, האם המים הם בצורה של חומה שהם בגובה שונה, הרי זה נוגד את חוק כלים שלובים. והסיבה השנייה, ועוד תיבה של נוח, היא חיסגיה, דהיינו איך היא עלתה לראשי הערים. אלא, אומר הבך, מעיקרה נבקעו כל מעיינות תהום רבה, עד דאשבו מיה בהדי טורי, דהיינו המעיינות הציפו את העולם עד שהמים הגיעו לגובה של ההרים, והדר, ורק אחר כך 15 אמה מלמעלה גברו המים. אז עד לפה הנקודה הראשונה בדברי רבי אלעזר המודעי, שגובה המים שירד במבול היה 15 אמה. נקודה שנייה, וכי איזה מידה מרובה? מידה טובה או מידת פורענות? הווה אומר, מידה טובה ממידת פורענות. זאת אומרת, איזה מידה מרובה יותר על חברתה? מידה טובה ברור שהיא מרובה על הרעה באופן של פי 500. כי במידה טובה נאמר נוצר חסד לאלפים, במידת פורענות הוא אומר על שילשים ועל ריבעים. זאת אומרת שעונש שזה מידת הפורענות היא הדור רביעי, אבל נוצר חסד לאלפים לעניין שכר של המצוות זה עד 2,000 דורות. לכן זה ביחס של פי 500. אז אף כאן מידת הטוב של ירידת המן היא מרובה על פני מירידת המבול. במידת פורענות הוא אומר וערובות השמיים נפתחו,
ארובות מיעוט רבים שניים, ארובות זה חלון, דהיינו לא ירד המבול אלא דרך שתי ארובות בשמיים. לעומת זאת במידה טובה הוא אומר פסוק בתהילים, ויצב שחקים ממעל ודלתי שמיים פתח וימטר עליהם מן לאכול ודגן שמיים נתן למו. אז כתוב שהמן הגיע מדלתי שמיים. כמה ארובות יש בדלת? וכאן יש לנו מיעוט רבים שניים, שתי דלתות, ארבע ארבע, הרי כאן שמונה. דהיינו, בשטח של דלת יש ארבע ארובות. אז אם יש לנו שתי דלתות, זה אומר שיש לנו שמונה ארובות. ואחרי ששתי ארובות הורידו גשמים במבול בגובה של 15 אמה, אז שמונה ארובות הורידו מן בגובה של 60 אמות, שהרי אמרנו שמידה טובה מרובה על מידה של פורענות, וכל שכן שהיא לא תהיה פחותה ממנה. אז הוא לוקח פה את המינימום ואומר, אם גובה שמורידים שתי דלתות זה תדווה ומה, אז בוא נכפיל את זה בארבע, וממילא נגיע למסקנה שנמצא מן שירד להם לישראל גבוה 60 אמה. תניה איסי בן יהודה אומר, מן שירד להם לישראל היה מתגבר ועולה, דהיינו מתאסף לגובה רב, עד שרואים אותו כל מלכי מזרח ומערב, שנאמר על ידי דוד בתהילים, תערוך לפני שולחן נגד צורריי. דהיינו שגם האויבים של עם ישראל ראו את המן כשהוא הצטבר במחנה ישראל. פותחת עכשיו הגמרא סוגריים, עוזבת רגע את עניין המן, ומתעסקת עם המשך הפסוק, תערוך לפני שולחן נגד צורריי, דישנת בשמן ראשי, כוסי רוויה. על זה אמר אביי, שמע מינה קסה דוד, הכוס שדוד המלך מקדש עליה, לאלמה דעתי לעולם הבא, על פי הגמרא בפסחים שאומרת, שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא עושה סעודה לצדיקים, ודוד הוא זה שיעשה שם את הזימון, את ברכת המזון, אז היא מכילה מתן ועשרין וחד לא גם מחזיק. איך אנחנו יודעים את זה? שנאמר כוסי רוויה, והמילה רוויה בגימטריה אחרי אבי, שהמילה רוויה בגימטריה עולה ל-221. סגור סוגריים, חוזרת עכשיו הגמרא לעניין המן, ושואלת הלא דמיה, לא דומה השוואה שלך לעניין המים שיורדים במבול לבין ירידת המן, למה? הטעם שם במבול ב-40 יומין, הכמות יורדת ב-40 יום, הכה פה לעומת זה במן חד השעתה, הרי המן יורד רק בשעה אחת, בין הזריחה לבין שהטל יורד עליו אחר כך, והטעם ושם במבול לכולי אלמה, זה היה בכל העולם מבול, הכה כאן מדובר רק לישראל לחודי, רק לישראל, וממילא המסקנה מהחשבון ונפש לעוטפי, אז ממילא צריך להיות גובה הרבה יותר מ-60 אמה. עונה הגמרא, רבי אלעזר המודעי הוא לא עושה חשבון מתמטי, אלא פתיחה פתיחה גמר, הוא למד את זה בגזרה שווה, שכתוב לגבי המן ודלתי שמיים פתח, ולגבי מי המבול כתוב וארובות השמיים נפתחו. אז כמו שבמבול הגובה היה 15 אמה דרך שתי ארובות, ממילא גם במן הגובה היה 15 אמה מול שתי ארובות, סך הכל 60 אמה. ציטוט מהמשנה, אסור באכילה. שואלת הגמרא, הני חמישה עינויים כנגד מי? אמר רב חיסדא, כנגד חמישה עינויים שכתובים בתורה, שכתוב ובעשור ואח בעשור, שבת שבתון ושבת שבתון, והייתה לכם. בחמשת הפסוקים האלה כתוב את המילה עינוי. בוא נקרא את הפסוקים בפנים. הפסוק הראשון, ובעשור לחודש השביעי הזה מקרא קודש יהיה לכם ועיניתם את נפשותיכם. הפסוק השני, אך בעשור לחודש השביעי הזה יום הכיפורים ומקרא קודש יהיה לכם ועיניתם את נפשותיכם. הפעם השלישית, שבת שבתון הוא לכם ועיניתם את נפשותיכם. הפעם הרביעית, שבת שבתון הוא לכם ועיניתם את נפשותיכם חוקת עולם. הפעם החמישית, והייתה לכם לחוקת עולם בחודש השביעי בעשור לחודש, תענו את נפשותיכם. אז הנה יש לנו חמש פעמים. תוספות במקום שואל, מה פתאום? הרי אנחנו יודעים על שש מקומות שכתוב, שניים כתובים בפרשת אחרמות, שלוש כתובים בפרשת אמור אל הכהנים, ועוד אחד בפרשת פנחס, אז זה שש מקומות, לא חמש מקומות. עונה תוספות, נראה לי, דקי כל הנפש אשר לא תעונה, את הפסוק הזה לא החשיבו. למה? כי אותה מקומות שהגמרה החשיבה, זה דווקא במקומות שזה מופיע בלשון של ציווי, כמו תענו, כמו ועיניתם. אבל הפסוק, כי כל הנפש אשר לא תעונה, זה תיאור מצב, זה לא ציווי, לכן לא החשיבו אותה. שואלת הגמרא, הני, אכן, חמש פעמים מוזכר עינויים, חמישה הוו, אבל וענן שיטתנן, אבל אנחנו במשנה אמרנו שישה עינויים ולא חמישה. עונה הגמרא, שתייה בכלל אכילה היא, דאמר יש לקיש, מניין לשתייה שהיא בכלל אכילה, שנאמר, ואכלת לפני השם אלוקיך, מאסר דגנך, תירושך ויצריך. אז אנחנו רואים שבפסוק כתוב ואכלת, וזה מתייחס גם לגבי תירושך, והרי תירוש חם ראו זה יין, וקרי לי ואכלת. אז אנחנו רואים ששתייה היא בכלל אכילה. דוחה הגמרא ואומרת, ממי, מי אמר לך שהתירוש פה זה יין, ודילמה דאכלי על ידי הנגרון.
אולי מדובר על תירוש ששמו אותו במין מאכל שנותנים בו יין, אבל זה בעצם מאכל שאכן אוכלים אותו, אז אין מפה הוכחה ששתייה נקראת אכילה. דאמר רבא בר שמואל, הניגרון זה מאיה דסילקה, ואקסיגרון זה מאיה דקולו שלקי. דהיינו, הניגרון זה מים ששלקו בהם טרדין, ואקסיגרון זה מים ששלקו בהם את שאר מיני הירקות. הניגרון היה אחד מהתבלינים המרכזיים בשימוש ביוון העתיקה ורומא עד שהוא נעלם מתישהו במאה ה-11. שמו הלטיני של התבלין היה גארום, והגמרא מביאה אותו בכמה מקומות, הניגרון, אוקסיגרון, אבל גם תחת השם מוריאס או מוריאסה. השמות השונים נובעים מהתערובות השונות של אותו גארום. ניתן לשער שסלק שהוסף לגארום גם תרם דרכו הרפואי, ובניגוד למיני צמחים רבים אחרים, אנחנו יכולים להגיד די בוודאות שמה שאנחנו מכנים היום סלק, זה מה שהגמרא מכנה טרדין. מה שאין כן מה שאנחנו מכנים היום טרד, שזה ודאי לא הטרד שחזל אומרים, כי הטרד שאנחנו מכירים הגיע אלינו רק עם כיבושי האסלאם. לכן מביאה הגמרא עכשיו מקור אחר ששתייה בכלל אכילה, אלא אמר רבך בר יעקב מהכה, ממה שכתוב לעניין מעשר שני, שכתוב ונתת הכסף בכל אשר תאווה נפשך, בבקר ובצון, ביין ובשחר. ומדייק רבך בר יעקב שהמילה שחר והמילה יין זה ודאי שתייהו, ובכל זאת וקר ירחמנה וקרא לזה התורה ואכלת, אז אם ככה שתייה היא בכלל אכילה. תוכה הגמרא ואומרת ממאי, מי אמר שהוכחה שלך נכונה? ודיל מאח אינמי, אולי גם פה דאך לי על ידי הנגרון, שהוא אוכל את היין על ידי אכילת הנגרון וזה לא על ידי שתייה. אומרת הגמרא, אבל שחר כתב מידי דמשקר. אנחנו מחפשים דווקא דבר שגורם לשכרות, וזה ממילא יין ולא הנגרון. גם את זה דוחה הגמרא ואומרת, ודילמה דבלה כעילית. אולי מדובר על דבלה שבאה מהעיר כעילה. דבלה זה תאנים מיובשות שדבוקות יחד. דתניה, שכך שנינו בברייתא, מי שאכל דבלה כעילית, או שהוא שתה דבש או וחלב ונכנס למקדש, הפכנו דף חייב, או לפי הגרסה ממסכת כריתות לוקה. ולמה הוא חייב? משום שכתוב בתורה שחר על טשט. אז אפשר להעמיד שהדבר המשחרר זה דבלה כעילית. אומרת הגמרא, זה לא דבלה כעילית. למה? אלא יליף שחר, שחר מנזיר. לומדים גזרה שווה שכשכתוב שחר זה כמו שכתוב שחר בנזיר. מה להלן בנזיר מדובר על יין, אף כאן מדובר על יין. ונשארת הגמרא למסקנה עם תשובתו של רבך הבר יעקב, שהמקור שגם לשתייה קוראים אכילה, בזה שכתוב במעשר שני, ונתת הכסף בכל אשר תאווה נפשך, בבקר ובצון, ביין ובשחר, ובהמשך, וכל אשר תשלחה נפשך ואכלת שם. אז אמרו את הלשון ואכלת על היין, על השחר, וממילא שתייה גם היא נקראת אכילה. בתשובה הראשונה שדחתה הגמרא של ריש לקיש, הוא התייחס למילה תירוש שמופיעה בפסוק שזה יין. שואלת הגמרא, ותירוש חמרה או האם תירוש זה יין? והתניא, והרי יש תוספתא במסכת נדרים שאומרת, הנודר מן התירוש אסור בכל מיני מתיקה, הוא מותר ביין. אז אם הוא מותר ביין, זה אומר שיין זה לא תירוש. אומרת הגמרא, אבל הפוך, ולאו חמרה או האם זה לא חמרה? והכתיב נקרא בפנים בספר זכריה, כי מה טוב ומה יופיו דגן בחורים, ותירוש ינובב בתולות. והכוונה היא ליין הטוב שהוא משקר את האדם לקלות את סתרי ליבו אטומים כבתולה. כמו שאומרים, נכנס יין יצא סוד, אז תירוש זה כן יין. תוכה הגמרא ואומרת, ניתן להסביר את הפסוק, דבר הבא מן התירוש הוא ינובב בתולות. ובאופן הזה, תירוש זה ענבים ולא יין. ממשיכה הגמרא שואלת, והכתיב נקרא בפנים, פסוק במשלי, וימלאו אסמך סובה ותירוש יקבך יפרוצו. ואומר רשי שכל יקב שבמקרא זה הבור שלפני הגת, ושם אין הענבים נתונים אלא היין, אז זה אומר שתירוש זה כן יין. באתר של שילו המקראית אפשר למשל לראות גת לייצור יין מהתקופה הרומית. יש שם משטח דריכה ממנו זרם התירוש לשני בורות הגירה. דוחה הגמרא ואומרת, גם פה אפשר להסביר דבר הבא מן התירוש, דהיינו שתירוש זה ענבים, אז היין שהוא בא מהתירוש, מהענבים, יקווה חיפרוצו. ממשיכה הגמרא ושואלת, והכתיב בהושע זנות ויין ותירוש ייקח לב, וודאי שכאן מדובר על יין, כי הרי אכילת ענבים היא לא גורמת לשכרות. לכן אומרת הגמרא, אלא דכולי עלמא מסכימים שתירוש חמרה הוא, באמת תירוש זה יין, כמו שריש לקיש למד מהפסוק. אז בנדרים, מה שאמרנו, שמי שנודר מן התירוש אז הוא כן מותר ביין? הסיבה היא שבנדרים הכלל הוא הלוך אחר לשון בני אדם, דהיינו הולכים אחרי מה שהבן אדם מתכוון. ואנשים רגילים להגיד תירוש על מיני מתיקה ולא על יין.
ממשיכה הגמרא ושואלת, והמאי קרי ליין והמאי קרי לתירוש, למה קוראים לזה גם יין גם תירוש? נה הגמרא, יין שמביא אל הלא לעולם, דהיינו על ידי היין רב הניאוף ופורענות באה לעולם, ואז יין זה לשון תעניה וילללה, ותירוש שכל המתגרה בו נעשה רש, שמי שחושב שיכול להשתכר ולהתגבר על זה, הוא בסוף יוציא על זה הרבה כסף, הוא כנראה לא יצליח להתגבר על זה. רב כהנא רמי הקשה בין שני פסוקים. כתיב נקרא בפנים, וייתן לך אלוהים מטל השמיים משעוני הארץ ורוב דגן ותירוש. אז בפסוק כתוב תירוש בלי וו, וקרינן תירוש עם וו. עונה רב כהנא, שאם הבן אדם זכה נעשה ראש, ואם הוא לא זכה נעשה רש. דהיינו, אם הוא זכה לשתות לפי מידה, אז הוא נעשה ראש, כי ליין יש תועלת, הוא מפקח את ליבו של האדם בחוכמה, אבל אם הוא לא הצליח לשתות לפי מידה והוא ישתכר, ממילא הוא יאבד את כספו והוא יעשה רעש, דהיינו אני. רב הרמי, רב היקשה, כתיב נקרא בפנים, ויין יש שמח לבב אנוש להציל פנים משמן, ולחם לבב אנוש יסעד. אז כתוב יוד שין מם חט, אפשר לקרוא את זה יש שמח, וקרינן יש שמח. אומר רבא, אם הוא זכה, היין מסמכו, ואם הוא לא זכה, משממו. דהיינו שנקרא את זה בשין לשון שממה. וזה תואם למה שהיינו דאמר רבא, חמרה ורחני פקחין, שרבא מעיד על עצמו שהיין שהוא שתה בסמים שהוא הריח, הם אלה שעשו אותו פיקח. חוזרת הגמרא לעינויים שמופיעים במשנה, רחיצה ושיחה. מנלן דיקרא עינוי, מאיכן אנחנו יודעים שהם נקראים עינוי? עונה הגמרא דכתי, פסוק בדניאל נקרא בפנים, לחם חמודות לא אכלתי, ובשר ויין לא הובא אל פי, וסוך לא סחתי, עד מלות שלושת שבועים ימים. אחרי שקורש חזר בו מהיתר שהוא נתן לבנות את בניין בית המקדש, דניאל התאבל על זה במשך שלושה שבועות. לפני שהגמרא תוכיח, פותחת הגמרא סוגריים ושואלת על לשון הפסוק. מה הכוונה לחם חמודות לא אכלתי? עונה הגמרא אמר רב יהודה ברד רב שמואל בר שילת, הכוונה אפילו נהמה דחיתי דחייתה לא אכל. שדניאל לא אכל אפילו חיתים נאות ונקיות. כנראה מה שנקרא היום שביתת רעב. סגור סוגריים, ממשיכה הגמרא. ומנלן דחשיב כעינוי, אוקיי, ראינו בפסוק שהוא באמת לא עשה שיחה בשמן, אבל מאיפה אנחנו יודעים שזה נחשב עינוי? עונה הגמרא דכתיב, ויאמר אליי, אל תירא דניאל, כי מן היום הראשון אשר נתת את לבך להבין ולהתענות לפני אלוהיך, נשמעו דבריך ואני באתי בדבריך. אז רואים שהדברים שהוא עשה נחשבים עינוי. שואלת הגמרא, אשכחן שיחה, מצאנו באמת סוך לא סחתי, שאכן שיחה נחשבת עינוי, אבל רחיצה מנלן שגם היא נחשבת עינוי. עונה הגמרא אמר רב זוטרא ברבי טוביה, אמר קרא, כי כתוב בפסוק, נקרא בפנים, וילבש כללה כמידו, ותבוא כמים בקרבו, וכשמן בעצמותיו. כך שיש הקש בפסוק בין מים לבין שמן, ואם הימנעות משיחה בשמן נחשבת עינוי, אז גם הימנעות מרחיצה במים נחשבת עינוי. שואלת הגמרא, ואימא, ואולי תאמר שמה שהפסוק מדבר זה כשתייה, וזה גם מסתדר עם הפסוק, כי כתוב כמים בקרבו, כמו המים ששותים אותם אז הם מגיעים לקרבו, ואכן התענות משתייה היא עינוי, אבל אין מכאן הוכחה לרחיצה. עונה הגמרא, דומיה דשמן, זה דומה לשמן בעצמותיו, מה שמן זה מאבראי מבחינה חיצונית לגוף, אף מים מאבראי, גם המים מבחוץ, דיינו רחיצה. שואלת הגמרא, והתנה איפחה קנה סבלה, והרי יש תנה במסכת שבת ששונה בדיוק הפוך את הפסוק, דתנן שכך שנינו במסכת שבת, מניין לשיחה שהיא כשתייה ביום הכיפורים, אף על פי שאין ראיה לדבר, יש זכר לדבר שנאמר, והנה אותו פסוק, ותבוא כמים בקרבו וכשמן בעצמותיו. ולומד התנא שכמו שתייה שאסורה ביום כיפור כי כתוב כמים בקרבו, אותו דבר גם שיחה אסוכה כי יש השוואה למים כשמן בעצמותיו. אז זה אומר שהמים בקרבו זה שתייה ולא רחיצה. לכן אומרת הגמרא מקום אחר, אלא אמר רבשי, רחיצה מגופי דקרש מיילי. אפשר ללמוד את זה מהפסוק שהבאנו בדניאל, דכתיב וסוך לא סחתי, שמספיק היה לכתוב ולא סחתי. למה כתוב וסוך לא סחתי? זה בא ומלמד אותך שגם רחיצה היא בעצם עינוי. עד לכאן דף עין וב.